Commercials? Done. מבצע של פעם בחיים עכשיו ורק עכשיו חייגו חינם כוכבית המבצע עד גמר מלאי בר המפרסם מאת גולן נוחיין גולן מה העניינים? מה שלומכם? בסדר מה קורה? היה עכשיו תשדיר משהו שהסתיים בתאים מאודו משהו להודו, בסטרמה הודו, אני אפילו לא צריכתי להבין למה. לא, לא שמענו, לא הקשבנו. טעים, לא יודע, זה שף שמדבר, מה יותר טעים, לא יודע. משחקי המילים לעולם לא יגמרו, טעים מהודו, אבל זה נחמד. תרצה גרנות, כהנת הפרסום, אתם מכירים את תרצה גרנות זל? כן. היא תמיד היה למשפט מפורסם, אם לא תפסיקו לשחק עם המילים, אני אקח לכם אותה. שזה מצב יפה. הבנתם? אבל זה משפט שהוא נגד משחקי מילים. כן. כן, כדאי, נו. כן, כן. אני מסכים איתך שטעים מאוד וזה נחמד. נחמד, נחמד, נחמד. עיריית תל אביב בשיתוף עמותה שנקראת לילה טוב, עלתה בקמפיין לפני שבוע, קמפיין כנגד אלימות מינית בעיר מצד גברים. נושא שאנחנו עוסקים בו לא מעט. עיריית מה? עיריית תל אביב. אוקיי. טוב, אני אגיד את זה בסוף, אני קודם אתאר את הקמפיין, לא, אני כבר אגיד שכאילו נראה לי שהם מנחסים להעיר את עיר התרדות המיניות בעצם העובדה שהם עושים קמפיין. לא, אני חושב אבל שיש איזושהי הכרה בכך שזה עיר שיש בה המון מקומות בילוי, ומקומות בילוי שמגישים בהם אלכוהול הם כמובן פתח להרבה תקיפות מיניות. נכון, מן הסתם, באחוזים, במקום שיש בו הרבה מקומות בילוי, יש, כן. יש יותר? אני אגיד מה קורה, בעצם הקמפיין הם תלו ברחבי העיר שלטי חוצות, ויש מודעות בעיתונים, שבאים, יש איזה איורים, השפה היא איור, יש ארבעה איורים שונים, לכאורה תמימים, סיטואציות תמימות כאלה בין גבר לאישה בחיי הלילה. אבל בצל של האיור משתקפת תמונה אחרת לגמרי, של ההטרדה של הגבר. למשל, גבר ואישה יושבים בבית קפה, על השולחן שתי כוסות, לא ברור אם זה כוסות קפה כי זה איור או כוסות, זה לא משנה כל כך. בצל שמשתקף על הקיר מאחורה, הגבר שם לאישה בכוס איזשהו כדור או גלולה. אוקיי? והקמפיין תחת הסיסמה, אל תהיה הגבר הזה. לדעתי לא, זה קמפיין גרוע מאוד לדעתי. באמת? אני חושב שלעשות עוד קמפיין שבו אומרים תשמרי על עצמך, או במקרה המחריד ממש תשמרי על הכוס שלך, די, נמאס מזה. בואו נניח את האחריות אצל הצד האחראי. אתה אומר שזה טוב שפונים לגברים? זה מה שאתה אומר בעצם? כן. אני אומר שהסיפור עם תקיפות מיניות הוא לא שנשים צריכות להיות זהירות יותר, אלא שגברים צריכים להפסיק לעשות את זה. כן, אז מבחינת הפנייה, אני מסכים איתך שפונים לגבר, יש בזה משהו, למרות שהרבה ביקורות הם חטף הקמפיין. באמת, על מה? על זה שהרבה גברים אמרו, למה גם אנחנו מוטרדים, אתם מכירים את הטענה הזאת. אז נכון שבאחוזים, אני לא רוצה לציין, אבל הרבה אחוזים, הגברים הם המטרידים, אבל היו גברים שנפגעו מהקמפיין הזה ואמרו, הלו, הלו, מה זה? אל תהיה הגבר הזה. ולמה אתם לא יכולים להגיד? כי יש גם נשים שמטרידות אותנו. זאת טענה שיקחו אקמול. שעלתה. ששימו להם אקמול בקוס. אתה אביעד, אתה פה זה. המספרים הם כמובן הפער הוא בכלל בלתי ניתן להשוואה. בסוג הזה של פגיעות? איזה מספרים יש בסוג הזה של פגיעות? בוודאי שגברים עוברים הטרדות מיניות. א', גברים עוברים הטרדות מיניות הרבה על ידי גברים, לפעמים גם על ידי נשים, בסדר גמור. סוג הזה של פגיעות הוא בדרך כלל של מועדונים ברים. מועדונים של ברים, סוג הפגיעות שהקמפיין הזה מדבר עליו. נו באמת, אני לא חושב שבאמת באמת באמת יש מקרים שבהם נשים מחליקות סם אונס או מה שזה לא יהיה, חומר מסמם אחר לתוך כוס של גבר. זה לא נכון, זה לא הסוג הזה של הפגיעות, זה לא הסיפור פה. וגברים שנפגעים, כי גם גברים מוטרדים, זה נשמע לי... זה אותם גברים שהם הגבר הזה. אבל זו טענה שהוא עלתה. עוד דבר שהוא עלה כנגד הקמפיין הזה, בסדר? כן. שהוא כאילו כל אינטראקציה פשוטה בין גבר לאישה, מבחינת העירייה היא כבר, ההשלכה שלה זה הטרדה מינית. אבל זה הטיעון של אותם גברים שמרגישים שהעולם נשמט להם מבין הידיים, שאומרים כבר אי אפשר לחזר, או כבר אי אפשר להגיד כלום. זה מה שהקמפיין אומר, כבר אי אפשר לחזר, כי מה שרואים... לא נכון, אבל תשמע, אני לא ראיתי אותך, אבל זה נשמע שמה שהקמפיין אומר זה שיש איזשהו צל, יש איזושהי אפשרות שהסיטואציה הזאת תהפוך לסיטואציה לא טובה. יש לך באור את הסיטואציה הטובה ובצל את מה שהיא עלולה להפוך להיות. כן, אבל זה מה שהוא אומר, זה לא מה שהיא עלולה,
אלא מה שהקמפיין הזה אומר, שגבר שרוקד עם אישה זה כבר הטרדה מינית. זה ההשלכה של זה. הנה תראו בצל מה זה אומר. אוקיי, אז אני לא ראיתי את הקמפיין, אני אין לי מושג. וזה מוביל אותי לנקודה השלישית והכי חשובה, הבחירה, האינטרפטציה של הקמפיין היא הבחירה השגויה לדעתי. האיורים הופכים את זה לילדותי נאיבי. אני מבין שזה מכוון, כאילו רוצה להראות, אבל זה לא ברור. ובטח ובטח שלא בשילוט חוצות ומכוונים שאתה צריך להבין, זה מסורבל מדי, אתם מבינים? זה מאוד מאוד לא, זה מורכב. אתה יכול להעלות לפייסבוק שלנו את אחד השלטים? יש ארבעה איורים שונים. מה עוד, גולן? עוד לסיום, כאילו לקראת חג השבועות, אני לא יודע אם כבר עלה או שעומד לעלות, שלט חוצות ענק בנתיבי איילון של העמותה שנקראת העמותה למען עתיד טבעוני, והשלט הזה מומן באמצעות כ-1,000 תורמים שחברים בעמותה או תרמו לעמותה, מראים בו פרה כשפרה תמימה, יפה, חמודה, כשלצידה כתוב בשביל חלב מפרידים בין אמהות לתינוק שלהן לעד, חג שבועות עצוב, שחור על גבי לבן, ומאחלים לנו חג שבועות עצוב. אני לא יודע כמה השלט הזה יהיה אפקטיבי ויגרום לאנשים לא לאכול גבינות בחג השבועות, אבל מדהים אותי כל פעם מחדש, איך שכל מי שהופך לטבעוני באופן אוטומטי גם הופך למיסיונר, זה פשוט מדהים. תורם מכספו כדי שאלה השלט. תראה, א', זה לא כל מי שהופך להיות טבעוני הופך להיות מיסיונר, זאת הכללה שאתה לא מבוססת, היא לא מבוססת על כלום. דבר שני, ברגע שאתה הופך להיות טבעוני, זה לא כמו בחירה של אני אוהב בגדים כתומים. אני הופך להיות טבעוני מתוך איזשהו מניע אנושי, הומניטרי, אידיאולוגיה, ואני רוצה לשכנע אנשים גם שיבינו את הדבר שאני הבנתי. גם יש עוד סיפור לדעתי עם זה ש... הרי המון אנשים אומרים המון המון דברים בצורה מאוד מאוד בוטה, ואתה... רובנו די יודעים לבחור למה אתה מקשיב ולמה לא. העובדה שמשהו במאבק הטבעוני כל כך צורם לאנשים, וכל כך בולט, וכל כך מכעיס, וכל כך מרגיש כאילו באמת אתה מותקע כף על ידי מיסיונרים, זה משום שאנחנו מזהים בו את האמת, את הצדק, משום שהוא מאיים עלינו, כי הרעיון הזה שאנחנו אוכלים תינוק של מישהו הוא אמיתי, וזה לא כל כך נעים לנו, כאילו שאומרים לנו את האמת. אתה יכול לבחור ולהמשיך לעשות את זה, שזה בסדר אם אתה בוחר לעשות את זה, אבל הרי שנים כל תעשיית הפרסום עובדת על ניתוק בין המוצר לבין החיה שהוא מגיע ממנו, ונקניקים הם נחמדים, ושניצלים הם נחמדים, וחלב זה טוב, אבל זה מגיע מאיזשהו בעל חיים שנרצה להכיר בזה או לא, עובר איזשהו סבל כדי לייצר עבורנו את האוכל. אז בא קמפיין כזה ושובר את החומה של הניתוק. ובחיים האלה באופן כללי אתה יכול לבחור למה להקשיב ולא להקשיב. אם אתה לא מסוגל שלא להקשיב למשהו, כנראה שאתה מוצא בו איזושהי נקודת הזדהות. לדעתי האינטרפטציה שלכם, וסתם רציתי להראות לכם שהתאמנת על המילה. גולן, תודה רבה, חג שמח, ביי.